ערב טוב. הערב אתייחס לפרסומים ולדיווחים הודות להיערכות לתקיפה מאיראן. קודם כל, חשוב לומר, אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף. אנחנו נמצאים בדריכות ובמוכנות גבוהה למגוון תרחישים, ומקיימים הערכת מצב שוטפת כל הזמן. אנחנו ערוכים ומוכנים בהתקפה ובהגנה במגוון יכולות של צה"ל וערוכים גם עם השותפות האסטרטגיות שלנו. הבוקר הגיע לישראל מפקד פיקוד המרכז של צבא ארצות הברית, הגנרל מייקל אריק קורילה, וקיים יחד עם הרמטכ"ל הערכת מצב אסטרטגית על האתגרים הביטחוניים במרחב. הקשר האסטרטגי שלנו עם צבא ארצות הברית איתן והדוק, וכפי שהוא בא לידי ביטוי מאז תחילת המלחמה, הוא נמדד במעשים. במשך שנים ובמלחמה ביתר שאת איראן מממנת, מכוונת ומחמשת את שלוחיה בלבנון, בעזה, בסוריה, בעיראק ובתימן לתקוף את מדינת ישראל אבל לא רק את מדינת ישראל אלא מדינות נוספות באזור ולא רק באזור. תקיפה משטח איראן תהווה הוכחה ברורה על הכוונות האיראניות להסלים את המזרח התיכון ולהפסיק להסתתר מאחורי השלוחים. בחודשים האחרונים שיפרנו וקידמנו את יכולות ההתקפה שלנו ואנחנו נדע לפעול היכן שנדרש. יש לנו יכולת הגנה רב שכבתית שהוכיחה את עצמה במהלך המלחמה עם אלפי יירוטים מוצלחים אך עדיין לצד זאת ההגנה לעולם אינה הרמטית. עם זאת יש להמשיך ולהישמע להנחיות פיקוד העורף. אני מבהיר שוב, נכון להיום אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף, אך יש לשמור על ערנות. במידה ויש שינוי, אנחנו נעדכן מיד, כאן ובכלל הפלטפורמות של פיקוד העורף ודובר צה"ל, כפי שעשינו כל המלחמה בשקיפות ובאופן מיידי. בעזה יצאנו הלילה למבצע ממוקד במרכז הרצועה באזור מסדרון נצרים להשמדת תשתיות טרור ומחבלים ולהגביר את האחיזה שלנו במסדרון של נצרים אשר חוצה את הרצועה המטרה של המבצע כמובן לגדוע את יכולות תמיך של חמאס להשתקם במרחב אנחנו ממשיכים להילחם בעזה ונערכים לפעולות בהמשך גם הערב אנחנו זוכרים ולא שוכחים לרגע שבעזה מוחזקים 133 חטופות וחטופים ולנו יש את החובה המוסרית להשיב אותם הביתה מהר ככל הניתן. שאלות. ערב טוב, דנה ירקצי כאן 11. האם האם אזרחי ישראל צריכים הלילה להיות ערוכים למתקפה איראנית והאם צה"ל מתכונן לתקוף uh, באיראן אם איראן תתקוף uh, את ישראל משטחה? כמו שאמרתי, אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף ואנחנו מתחייבים בפני הציבור לעדכן מיד שיהיו הנחיות. לנו יש יכולת הגנה משמעותית, אנחנו עוקבים אחרי האיומים, עושים מערכת מצב, אנחנו עושים את זה מתחילת המלחמה דרך אגב, מדינת ישראל נתקפת ביכולות איראניות מתימן, מעיראק, מסוריה, אני חושב כמעט כל שבוע, אם לא כמעט כל יום, באופן כזה או אחר, וההגנה שלנו מיירטת את האיומים האלה. ועדיין, אנחנו ערוכים ודרוכים בערנות גבוהה, בהגנה וגם בהתקפה, ונדע גם לעדכן את הציבור וגם להתמודד עם כל איום. לגבי השאלה השנייה, אם צה״ל מת, מתכוון תתקוף באיראן, במידה ואיראן תתקוף את ישראל משטחה? אנחנו נדבר במעשים לכל פעולה שתהיה. האם היה נכון לאשר את חיסול בניו של בנייה ברמת דרג מדיני, רמטכ"ל, אלוף פיקוד ולא אלוף משנה, לנוכח העיתוי הרגיש? בניו של הנייה הם מחבלים שמפקדים בשטח על פעילות טרור והתכוונו בזמן אמת להוציא פעולות טרור ותשתית טרור, אחד מהם מעורב בהחזקת חטופים במהלך המלחמה, הם מחבלים ולכן הם נתקפו, הם נתקפו לפי ההנחיות והפקודות. תודה רבה, ערב טוב.